הקורסים הבסיסיים, חלק בסיור, סיירים בשטח, חלק חוקרים, ובילוש גם כן, ממש תפקידי הליבה של המשטרה, בתחנות מה הכי צפוני פה, פיני הוא גם חספן, בתחנה של גולן, יש מטבריה ויש עד עד לדרום, כן. מפוזרים בתחנות בכל הארץ. זהו, שליחות גדולה. מודדים עם סיונות לא פשוטים, יש הרבה שאלות והרבה... אוהו. כן. אז הם עכשיו בשבועיים בית מדרש, הם הספיקו קצת לשכוח מהתחנות. עכשיו הם, אנחנו נמצאים בתורה בציון אצל הרב נחום, הרב יצחק נריה, באפרת מרחים אותנו ביד רחבה. כל יום, מהבוקר עד 4-5 שמה. אנשים לומדים גם את הסוגיות, גם מההשקפה, גם מההלכה. גלריה נכבדה של רבנים שם, גם מהמשטרה וגם מה... טוב, ומה אתם רוצים לשמוע? קודם כל מה שיש לומר ל... חשבנו אולי אם אפשר, מבחינת על עצם המצווה של להיות שוטר. כן. זאת אומרת, אולי זה הפן המפמה התורה, עצם המצווה. ברור, ברור. עכשיו גם על החלק של הצד אחד זה של השליחות, על העשייה, כי בסוף באיזשהו מקום הם מתמודדים, נגיד לא עם סלטה ושמנה של החברה, יש בכל זאת צריכים להתמודד עם אנשים, חברה לא פשוטה ומקרים לא פשוטים, אם זה מקרים של אונס והטרדות ופורצים, אפשר להגיד שמתעסקים ביום יום לא עם הצווארון לבן. אמרתי להם בדיוק מקודם, היינו בקבר של קבר הרשב"י, ואחר כך נסענו לקבר של רבי יהודה בר אילאי, הספרתי להם קצת עוד מה... אני זוכר את ההדלקה עם האבא שם, ו... נכון, זה בליל"ג בעומר, שבאופן קבוע. כן, כן, כן. קבוע, באופן קבוע, בליל"ג בעומר. ליל"ג בעומר, הדלקה ברבי יהודה. הדלקה ברבי יהודה בר אילאי, מוזמנים זה 1-2 בלילה ככה. אמרתי להם שהשבועיים האלה אני רגוע, אני יודע שהם לפחות בידיים טובות. אני דואג עוד חצי שנה, עוד שנה שכבר מתרחקים מבית המדרש, אז בעזרת השם יהיה מעיון ולהם עוד שבוע בהמשך בקיץ, אבל הקושי הוא בתוך חיי המעשה לדעת לשמר את הרוחניות ואת היראת שמיים ואת ה... טוב, אתם ודאי כולכם יודעים שמי שהיה השוטר הראשון שאנחנו מכירים מהתנאים, זה היה? כמעט. רב לזר, הבן של רב שמעון. צמוד לרב שמעון, רבי לזר, נכון? אני גם מספרת שהיה עוסק בבילוש. וחכמים אמרו לו, מה אתה עושה? למה מה אתה עושה? הרי לכאורה יגיד מה אתם רוצים. זה מצפת עשה מן התורה. שופטים ושוטרים, תתן לך בכל שעריך. אז זאת מצוות עשה. מה, למה אתה, מה... וכן, אבל אתה משמש כשוטר במערכת המשפט של הרומאים. הרי מי שלט בארץ בתקופת רבי לזר? הרומאים. אז הוא אומר להם, קוצים אני מבאר מן הקרם. כן? זאת אומרת, מה, גם מערכת משפט של הרומאים. כשוטר, אני לא מחריב בית המקדש. אני דואג שיהיה סדר, שתהיה אפשרות לאנשים להתנהל. אני לא מספרת שהיה ערעור עליו. חכמים לא אהבו את מה שהוא עשה. והוא היה בודק את עצמו כל הזמן. יש שם תיאור בגמרא במסכת בבא מציע ארוך, איך הוא היה בודק את עצמו. ועד אחרית ימיו, גם כשהוא נפטר, בשרו לא הסריח כדי להראות את העובדה שהכל אצלו היה נקי. וזה במציאות שמשפט נוכרי. למה זה כל כך משמעותי? אז אני אתן לכם איזשהו סיפור שתבינו מה התרומה שאתם תורמים, בלי אפילו לשים לב. קחו 100 שנה אחורה.
100 שנה אחורה, נגיד, זה כבר השלטון הטורקי, נכון? 100, 102 שנה אחורה. לפני מלחמת העולם הראשונה. מה היה במצב מלחמת העולם הראשונה בארץ? לית דין לדיין. מה זה גורם? שלנסוע מצפת לירושלים, להסתכן בשוד. תקופת אור החיים הקדוש, הוא לא היה יכול לנסוע מאקו לירושלים. לנסוע מאקו לירושלים, זה אם אין שוטרים, לית דין לדיין. אני לא יודע אם אתם ראיתם זה פעם, אבל מדינות שאין בהן משטר כמו שצריך, בימינו, אני ראיתי. הייתי בריו, לפני כמה שנים. אבי עובדה, ככה לא, יש לי לא סיפורים, בחי. אני נוסע עם משהו באותו, מגיעים לרמזור, אומר לי, תסגור את החלון. אומר, למה תסגור את החלון? אומר לי, זאת אומרת, אם אתה ישאיר את החלון פתוח עוד דקה, מישהו בא, הוא לך את השעון, הוא לך את הפלאפון. זה אתה רציני, וכן. זה רמת המציאות כשאין משטרה, וזה, אני לא מדבר אתכם על אפריקה, אני לא מדבר אתכם על, על, מש, על הכפרים. אני אומר לכם, עיר ואם בברזיל, מקומות אחרים בעולם זה עוד יותר גרוע. זאת אומרת, שאין משטר, סיפר לי חבר שהיה באפריקה באיזה מקום, אין שם שלט, אין מערכת שוטרים שהיא מונעת עם כללי צדק, כן? זה אנדרלמוסיה. איש יתראה הוא חיים בלאו. כן? ולכן אחת משבע מצוות ננוח, זה להקים מערכת שוטרים ושופטים במלכות לא של תורה. במלכות כללית, כי עולם לא יכול להתקיים בלי זה. עולם לא יכול להתקיים בלי זה, כל היצרים הרעים של הבן אדם צפים ועולים. יש לי שאלה מאוד מעניינת, שאלה הלכתית מאוד מעניינת. לפי איזה מערכת משפט צריכים לשפוט במערכת חוקים של הגויים? אתה, התורה, אנחנו יודעים איך תשפוט, נכון? יש לך שולחן ערוך, יש לך פסוקים בתורה, כפל. איך תשפוט במערכת משפט של האנגלים, של הטורקים, של הצרפתים? איך תשפוט? הרי התורה הם לא קיבלו. יש לזה דיון שלהם בין הפוסקים, אבל ההנחה הכללית היא, גם שאין להם את כל השולחן ערוך של המשפט, בסוף יש להם הבנה אחת בסיסית. מנדסה נלך לך, הלך אותה עביד. זאת אומרת, מה שאתה לא... מערכת משפט אחידה. וכשמערכת משפט אחידה, ואתה יודע שזה חוזר אליך גם כן, אז זה מגיע בסוף לאיזשהו איזון. שבמערכת המשפט העולמית, זה דבר שאתם יכולים, אני אומר לכם אותו עכשיו במשפט, אבל באמת סיכום של מבט ארוך, אם תסתכלו על מערכת המשפט העולמית, נגיד מלפני 2,000 שנה להיום, או 1,000 שנה, או 500 שנה, או אפילו 100 שנה, כן? להיום, מערכת המשפט העולמית היא במהלך של עלייה. מתקרבת יותר ויותר לכיוון, נגיד, עשרת הדיברות, שבע מצוות ננוח, לכללים המשפטיים, ממילא גם מערכת השיטור. כי כמו ההלכה אומרת שופטים ושוטרים, תן לך בכל אנשיך, אם אין שופטים, אין שוטרים, אין שוטרים, אין שופטים. שוטרים ושופטים זה אותו מערכת. אתה לא יכול לפסוק דבר, אתה חייב לו כסף, תחזיר את הכסף, לא מחזיר. אם אתה לא יכול לבצע אותו, אז אתה כלום. זאת אומרת, אין שום ערך למערכת משפט, אם אין מי שמבצע אותה. לכן, אני אומר, אפילו במערכת של עולם שאינו של תורה. השופטים והשוטרים, זה אי אפשר בלי זה לחיות. אי אפשר בלי זה לחיות. יש במספרים, זה פשוט מטורף. להבין מה קורה כשאין מערכת שיטור ושפיטה ושיטור, זה... אני זוכר שהייתי חייל בלבנון. לבנון זו מדינה, לכאורה מדינה מתוקנת, אבל אין שם משהו, תורים השופטים. חייבתי לבנון הראשונה, אני זוכר. במו עיניי ראיתי איך זה נראה. בבירות, אני זוכר, אני שם יום אחד,
אני רואה ילד בן 13, נוהג על מרצדס. אתם משוגעים. אתם משוגעים. כאילו, מה? נוסע ברחוב הראשי, תגיד, לא? ירוג את עצמו. ירוג את אנשים אחרים. אין שיטור. זה אנדרלמוסיה. אנדרלמוסיה, זה... בסוף מישהו משלם על זה. יום אחד אני זוכר היינו שם. היה פקק תנועה. היה פקק תנועה. אותו נתקע בכביש. שתבינו מה זה מדינה מתוקנת, מה זה מדינה לא מתוקנת. אני זוכר את זה, היה בצידון זה היה. אותו נתקע במסלול, זה כביש דו מסלולי, זה כביש החוף שלהם. כביש מאוד, ארבע מסלולים, כל צד שני מסלול. היא תנועה באמצע, כאילו הכביש הכי מפותח שיש בלבנון, אני חושב. ואותו נתקע. אז התנועה הזאת ככה נעה באיטיות כזאת. מישהו ככה איץ לו הזמן, עבר למסלול הנגדי, אחריו עברו עוד כמה, במקביל באו אנשים מהמסלול הנגדי, נוצר פקק מטורף של 5 שעות. אתה אומר שמה, תקוע בפקק הזה, אתה אומר, תגיד להם, חי במדינה של אידיוטים. אני לא יודע של אידיוטים, זו מדינה שאין סדר. כולם משמעים את המחיר. אנחנו צריכים להגיד יום יום תודה לקדוש ברוך הוא שאתם קיימים. שהציווי שופטים ושוטים תן לך בכל שיהיה לך מתקיים. אנחנו פשוט מקבלים את המובן מלא שהשם מסורחת, שיש מים בברזים, שיש חשמל ואתה מדליק והכל בסדר, והמזגן עובד. כאילו רק לפני 100 שנה לא היה מזגן, אתה צריך לכתוב עצים וללכת למים, מקווה הרי, לשאוב מים, וצריך לסלוק את הכבשה ולעשות לך סוודר. ולא היה מערכת משפט, ואם הייתה, הייתה רקובה. והשיטור השם ירחם. אנחנו חיים במציאות מתוקנת, אורך השם, זה לא יותר מתוקנת, זה לא המתוקנת. אנחנו שואפים להם לימים שבהם התקיים בנו משפט שהקדוש ברוך הוא ציווה לנו במשה מסיני. אנחנו בצעדים, לא אנחנו, העולם בצעדים. העולם כולו בצעדים של להתקדם למערכת המשפט הזאת. אתם רוצים לראות דוגמה להתקדמות הזאת? לפני 100 שנה. בעשרות מדינות בעולם, גנב, היו קוטלמו את היד, כל האימפריה העותמנית, זה מה שהיה קורה. מה התורה אומרת על גנב? לחוט לו את היד? כפל, מקסימום 4-5. כן? מה שמאנשים היום גנב, זה דומה לזה או דומה לזה? הרי המרחק ביניהם זה בערך 100 שנות אור, נכון? היום גנב, מקבל את העונש הפרופורציונלי לחטא שלו, נכון? מה היה העונש לגנב באנגליה לפני 200 שנה? אה? בסוף גנב בתליה. תליה. אדם היה גונב, לא יודע מה, כבש, לא 4 ולא 5, תליה. איפה אנחנו נמצאים היום? שמיים וארץ. העולם זז, אני לא מדבר איתכם על מערכת משפט לפני 500 שנה, שזה שעוריה, מה שהיה. אבל עדיין זה היה יותר טוב ממה שיש היום. מתחיל המשפט של היוונים, כל קלה הנכנסת לחופה, תיבעל להגמון תחילה. שזה נשמע גם מופקע מהשכל. אבל זה היה חוק עולמי, כל האימפריה היוונית. חוק שעורייתי. איפה? איפה דבר כזה יהיה היום? אם נשיא נכנס לכלא על... מערכת המשפט העולמית זזה קדימה, מתקרבת לדין תורה. אתם רואים את זה? עוד דוגמאות, רוצים עוד דוגמאות.
אה? רואים או לא רואים? רואים. רואים. העולם זז. מערכת המשפט, מבינים מה זה צלם אלוקים שבאדם. פעם היו תולים אנשים על פיפס, בלי ראיה. היום זה צריך להביא ראיה, כדין תורה. היום, כקטון כרדו תשמעו. היום לא תהדר פנידה, לא תהדר פני גדול, כל אחד מקבל את תנית הייצוג שלו. מובן מאליו, נכון? איזה מובן מאליו? מה מובן מאליו? איזה מובן מאליו? אגב, כל התהליכים האלה, אני אומר לכם את זה כחמה של קצה המזלג, כל התהליכים האלה הם בעיקר מועצים ב-180 השנים האחרונות. מה קרה ב-180 השנים האחרונות? בזוהר, פרשת ויירא. שאומר שבשנת תפרש, תפרש, אנחנו תפשין עין תת, נכון? לפני 180 שנה. שנת תפרש יפתחו שערי חוכמה לעולם כולו, כן? החוכמה של מעלה, שערי חוכמה של מטה, להכין את העולם לימות המשיח. במה העולם משתנה? ב-180 השנים האחרונות? חוכמה. למשל, בעולם היו 10% דין קורא וכתוב, לפני 100 שנה היו 30%, היום יש כמעט 90%. לפני 180 שנה לא היה מחשב, לא פלאפון, לא חשמל, לא מכונית, לא, בטח לא מטוס. עוד הרבה דברים אחרים לא היו, אפילו פלסטיק לא היה. לא היה. הרבה דברים בסיסיים לא היו. פתאום יש. היה בעולם עבדות. לפני 180 שנה תופסים אנשים, חוטפים אותם, מעלים אותם לניות, מבלים אותם בים, ממקום למקום, חצי מתים בדרך, חצי משועבדים, כמו חיות. העולם קיבל שכל, הפסיק. לפני 180 שנה העולם היה כולו דיקטטורה. היום העולם למעלה מחצי דמוקרטיה. העולם זז. תוחלת חיים לפני 180 שנה הייתה כמה? 30. 30. בין 30 ל-40. כמה היום? 80. בין 70 ל-80. תמותת ילדים לפני 180 שנה הייתה? 50%. תמותת ילדים. היום? 0.25%. יש מהפכה. יש מהפכה בעולם. העולם זז קדימה. מערכת המשפט זז קדימה, העבודה שלכם, שהיא מובנית, מערכת המשפט זז קדימה. אי אפשר, אין מציאות. אין מציאות למדינה, בלי מערכת משפט. היינו שוטרים ושופטים. זה הבעת העלייה. עוד משפט מאוד חשוב. מערכת משפט יהודית בארץ ישראל היא הרבה, היא מאוד משמעותית. היא משמעותית מכיוון ש... כולכם מכירים את הגמרא שאומרת, אין בין העולם הזה לימות המשיח אלא שעבוד מלכויות בלבד. ההבדל בין גלות לגאולה, זה לא רק השאלה אם אתה בארץ ישראל או בחוץ לארץ, השאלה מי שולט עליך, הטורקים, הבריטים, או אתם. זה הגמרא אומרת, וככה רמב"ם פוסק בהלכות מלכים. העובדה שאנחנו שלטון יהודי, היא מאוד משמעותית, וידיו של השלטון זה אתם. אוהב אותו, לא אוהב אותו, מצביע ביבי, רק לא ביבי, זה לא משנה. זה עדיין יהודי ולא טורקי ולא רומי ולא ביזנטי. זה מאוד משמעותי. והדבר הנוסף שבעיניי מאוד חשוב, אני אומר לכם אותו. רוצה לדבר על הנושא הזה עם שר המשטרה הקודם, זה שלפניו, עם המפכ"ל שלפניו. המפכ"ל הקודם זה שלפניו. צריך תיקון רציני במערכת המשטרה בישראל.
בצבא יש נועל. אתה יודע מה עושים? על כל צעד ושעל. למה? כי בצבא יש הרבה חיילים דתיים. גיוס חובה. מה קורה בשבת? מה קורה ביום טוב? מה קורה פה? מה קורה? כולנו מכירים, יש ספרים, נכתבו ספרים. לא רק, נכון? ידוע. שאלתי פה פעם את מפקד המשטרה בצפת. תגיד לי, מה עושה אצלך חייל דתי בשבת? על פריצה, מה עושה? אתה לא מטפל בפריצה. מה אתה עושה? כותב דוח או לא כותב דוח? מה אתה עושה? מה אתה עושה? מה אתה עושה? שלח סיור לתנועה או לא שלח סיור תנועה? ואם לא תשלח סיור תנועה, כמה אחוז התנועות בישראל יעלה? אם השוטרים בשבת לא יעבדו. שוטרים, משטרת תנועה, לא יעבדו בשבת. האם זה יגדיל את התנועות או יגדיל את התנועות? מה אתם אומרים? יגדיל. בכמה זה יגדיל? פעם שמעתי איזה דוח של פרופסור שעשה מחקר בין מספר הניידות בכביש למספר התאונות בכביש. מדד. כמה תאונות פחות יש בכביש הזה בשנה, אם יש בו תאורה, כמה תאונות פחות אם יש לו גדרות, כמה תאונות פחות אם יש לו מסלולים, כמה תאונות פחות אם יש שיטור. זה מספרים בדוקים אגב. בדוקים בהערכה, לא חד. כן? זה עובד. אבל אין היום ספר. שאלתי, אבל בטח שיש, מולי מפקד משטרת צפת. ודאי שיש. אמרתי, בבקשה, תראה לי אותו. אה, שנייה, הקצין, תגיד לי, איזה ספר אמר? אין ספר כזה. ואיך יכול להיות שאין ספר כזה? הנה, דיברתי עם השר המשטרה, דיברתי עם המפכ"ל המשטרה, הנה ברבנות הראשית, אמרנו, צריך להוציא ספר כזה. זה דבר הכרחי, בסיסי. כדי שיהיו עד אלפים כמוכם. אז אתם ראש החנית. אתם צריכים לדעת, בשורה האחרונה, כדי שיהיו עד אלפים כמוכם, הצבא, המשטרה תהיה הרבה יותר טובה, והרבה יותר חזקה, והרבה יותר יעילה, צריך סדר. לא כל מפקד עושה מה שבא לו. זה דבר שמאוד יעיל. גם נושא הקשרות, גם נושא המטבחים, גם נושא העירובים. אבל הפקודות, כשאתה הולך לסיור, אתה יודע, אני עושה עבירה, אני עושה מצווה. אולי לצאת לשבת לסיור תנועה זה מצווה. ואם זה לא מצווה, אל תעשה. בוא נקבע יחד עם המפכ"ל. לא אומר אני כבר, בוא נשב יחד, נכתוב ספר. אמרתי על זה עם הרב רמי. הרב גרוס, שנים כבר. זה נושא קריטי. אתם צריכים לדעת, חוץ מהעבודה שלכם שאתם צריכים לעשות בשיטור כשוטרים, כן? מלבד כל זה, צריך גם לדעת שזה נושא שצריך לקדם אותו. ואדם יכול להגיד, רגע, מה אני, אבו כולו, מה אני אמדל למדינה, אני בקושי, תתן לי לחיות את החיים שלי, אין דבר כזה, שכח מזה. אף אחד בחיים לא יכול להיות החיים שלו לבן, בטח לא כשוטר. הראש צריך להיות ראש גדול, לא ראש סיכה. ראש גדול. אני לוקח אחריות, אני אכפת לי מהכל. מה שבתפקידי, ולא מה שלא בתחום תפקידי. ככל שאדם יותר מגדיל ראש, ככה גודל יותר אחר כך בחיים. זהו, אחי וראי, סיימתי את ההרצאה. עכשיו אתם מוזמנים לשאול שאלות, לפי הזמן שלכם. זה הערך, אני אנסח את השאלה. שעולם התורה, עולם ההלכה מתנגשת עם עולם המשטרה. בין אם זה בשבת, בין אם זה בהלכות צניעות, ובין אם זה כל מיני נושאים שאנחנו למדנו בשבוע האחרון. ויש גם את העניין של
פינוי, של דברים שהם בקשיים שהם לא הלכה שאפשר להסתדר עם. איך אנחנו מתמודדים עם זה? לא אמור להיות שום סתירה בין עבודת השיטור לבין ההלכה. לא עוד אלא שכל פעם, לפני שאתה עוצה לשיטור שלך, אתה יודע שאתה עושה מצווה. צריך להיות לשם, ייחוד, קודש אביך ושכינתה, הרי אני הולך לקיים מצוות עשה מן התורה, להיות שוטר. שנאמר, שופטים ושוטרים, תן אחד בכל שעריך. ולקיים מצוות, ואהבת לך כמוך. ולקיים מצוות וכו'. שייכים לשם ייחוד. יש לכם? סתום יהיה. יש תפילת השוטר. תפילת השוטר, אבל אין לי לשם ייחוד. לשם ייחוד, כן. אתה צריך להבין שכל, אתה לא עושה שום דבר בחצי כוח. ובחצי לב. גם השבת. אם בונים את זה נכון, אין לזה חצי לב. אני הולך כאן, אם אני יוצא עכשיו בהציל חיים בשבת, אתה לא עושה עבירה, אבל אין ברירה כי נתנו לך פקודה. אתה עושה מצווה. אז בוא נבדוק. ואם זה לא, אם זה לא פיקוח נפש, בבקשה. בוא נבדוק מה כן, מה לא. אני לא אומר לך, בוא נבדוק את זה. אבל בוא, אבל זה צריך להיות מסודן. אסור ששוטר ילך בחצי כוח, וילך רק אחרי להקריב קורבן חטאת. צריך שהוא ילך בכוח. וזה, אני אומר, נכון להיום עדיין לא מוסדר. מתקדם. אתם נמצאים כדי שזה יתקדם. עוד לפני שהרב רמי, נהיה רב של צה"ל, שהיה עדיין בהתחלה, אמר לי שזה התכלית שלו. ואני דיברתי עם אלשך, אמרתי לו, זה חשוב. הוא אמר לי, כן. אמרתי לו, מה כן? למה אתה מחכה? כבר צריך להיות ספר מוכן. אז, אבל זה, אני אומר, בסוף זה רב גרוס. רב ספר זה לא הבעיה, אנחנו צריכים שבסוף יישמו את זה. ברור, אבל אם יש ספר, נביא לרבנות הראשית. נהלים. נהלים, נשב במסר, יש קואליציה עכשיו, בחירות. אני חושב שהשליחות שלהם זה חלק מה... כמה שיש דרישה מהשטח, הרי בסוף מה אומרים המפקדים? לא צריך את זה, בשביל מה? אנחנו מסתדרים טוב גם בלי. אבל ככל שיש דרישה מלמטה, אמרתם, ככל שיהיו יותר דתיים במשטרה, וידרשו אוכל כשר, וידרשו נהלים לשבת, ככה יותר יישמו את זה. אני חושב שהשליחות הגדולה בכל התוכנית הזאת, דיברנו על זה גם בשבועיים, אני חושב שכל השינוי הגדול בצבא הגיע מזה. הרי ככל שהיה יותר דתיים, וישיבות הסדר וחרדים, כל עניין של הצעה. אני אומר, זה בסוף, אני פעם דיברתי עם כאילו, מה שנקרא, מקצונה הבחירה. זה גם האינטרס שלהם. אולי המפקד הקטן בשטח זה בשבילו כאב ראש. אבל הקצונה הבחירה שמסתכלת רחב, מבינה את ההכרח. הרי כל אחד יודע היום שמבחינת מה שנקרא תמהיל אוכלוסייה. כן? אתם מכירים את הגרפים? לא מכירים, כדאי שתכירו. יש מקצוע באקדמיה שנקרא עתידנות. נשמע כמו... נביאים להבדיל. אבל הוא מקצוע מאוד הכרחי. כשאתה בונה עיר, אתה מחשב את הגידול שלה. ל-20 שנה כדי לבנות כבישים. אם לא תחשב 20 שנה קדימה, הכבישים שלך היו, אתה בונה גשר. ברור, לא? כן? כל אחד מבין, אתה בונה רכבת, אתה בונה מכונית, אתה בונה, אתה מסתכל, אם זה לא מסתכל קדימה, אתה לא יכול, ברור, לא? פשוט. כשאתה בונה, סוציולוגים בודקים את תהליך ההתפתחות בחברה הישראלית. אז כל אחד מבין שהפלח האוכלוסייה, הדתי והחרדי בחברה הישראלית הולך וגודל, ברוך השם. ממילא יש אינטרס היום לצבא, כשהוא מסתכל בטווח קדימה, לשלב את הציבור הדתי והחרדי במשטרה, בחקירות. כי יום אחד אתה עמוד לפני שוקת שבורה, לא מדבר רק מצד האמון של הציבור. פשוט זה יהיה, אתה לא יכול להיות. כן? וזה חייב להיות. אם אתה מסתכל 10 שנים קדימה, אין ברירה פשוט. גם הצבא וגם המשטרה. זה מחייב, עכשיו, אנשים ייכנסו יותר למשטרה אם יהיה ספר כזה. היום את הספר אתם כותבים בחיים שלכם. אבל ככל שאתם יותר מעלים, מציפים יותר בעיות,
לא מתתאים אותם, מציפים אותם, מעלים אותם, מבקשים פתרון. בסוף זה המערכת, המערכת שאתם משגעים אותה, היא הכי תרוויח. אתם תרוויחו בנקודתי, הם ירוויחו בכללי. ולכן זה מאוד משמעותי, הדרישה לסדר. הבנייה, המשטרה בנויה לסדר. שיהיה סדר בכביש, שיהיה סדר במכוניות, שיהיה סדר בכל, ובני אדם וחברו, שיהיה גם סדר במשטרה. זה אינטרס של המשטרה. כן. חלק מהעבודת המשטרה זה מול לא יהודים, אבל כשאתה עובד מול יהודים ואתה רואה את החלקים הפחות טובים, או אפשר להגיד יותר מבולבלים בעם ישראל, אז זה סוג של, לא יודע אם פוגע בתמימות, הרב מבין למה אני מתכוון. קשה להישאר או באהבת ישראל או פשוט ב... הרב מבין לבד מה אני מתכוון. איך מצליחים לחבר בין זה, כי אתה בסוף... לא שיש איזון ואתה נתקל יום יום ברוב המשרד, אתה נתקל כאילו ממוקד באנשים האלה. אני חושב שאתה חייב, אתה, כולנו חייבים, ליצור מערכת איזון. זאת אומרת, ליצור לך מפגש קבוע עם החלקים האחרים של החברה. שיעור בדף יומי או לא יודע מה, זה ביומי ופעם ב, כמו שאתם עושים עכשיו. כדי שתתן לכם איזון בנפש, אחרת הנפש לא תהיה מאוזנת. אני רואה את זה הרבה פעמים שאתה נפגש עם שוטרים או שוטרות, העבודה המשטרתית יוצרת תבניות חשיבה, אם אתה נשאר בבית גם כמו בעבודה, מפורק. הפעם פגשתי שלוש אחיות, שלושתם קצינות במשטרה, שלושתם רווקות. אמרת להם, אתם רוצות להתחתן. אתם צריכות לזרוק את המדים כשאתם זרוקות באות הביתה. אין מצב שאתם תבואו עם מדים הביתה, כל אחת עם זה איתה. תחיל לשלוף כלים. אין מצב. איך תדברי לבעל שלך? תשחררי את הקצינה שלך שבתוכך, שמגיע הביתה, מול הבעל, מול הילדים. תהיה לך משפחה. זה, קיצור, זה עבד. שתיים התחתנו כבר. יש אחת עובדו? פה שני רווקים. אבל אני אומר, אז זה אתה. התשובה, הדברים ברורים. אמרו לי, כאילו, שדיברתי, הבינו. אסור שאנחנו נהיה, כאילו, בתפקיד עשה, דינו העצני, כמו דוד המלך, צריך עדין, צריך עץ, כן? אבל אדם צריך לדעת ליצור את שתי החלקים, אחרת האיזון ייפגע בו. ברור, מה שאתה אומר אני מבין. זה הגיוני. אני אומר את זה גם כלפי מערכת השוטרים. השוטרים הם מטבעם עם קשוח. כשאתה מתחכך עם שוטרים, אתה רואה קשיחות. גם אצל השוטרים, גם אצל השוטרות. יש כאלה שיודעים לבדל. זאת אומרת, אתם יודעים, יש את עובדת השיטור, שם אני קשוח, צריך או לא צריך, היום מחנכים גם להיות נחמד. אבל יודעים לבדל. יש בנפש שני המקומות. אבל יש כאן שלוש, שכבר חניכי השיטה הקודמת, שרק זה. אסור שזה ישפיע עליך. אני אזכיר גם את נושא הצניעות. היה תקופה במשטרה, שהנושא הצניעות היה הפקר. היה הפקר. די אם תעיין שהיה מפקד מחוז ירושלים, בעדותו במשטרה, ניצו שחם, הוא אומר, מה זאת אומרת? זה היה נוהג, כולם עשו ככה. אני לא מאמין, לא, אבל אולי יש משהו בדבריו. אסור שאנחנו באנו לשנות את זה. לא להתאים עצמנו לנורמות האלה. לא, אנחנו באנו לתת נורמות של עדינות, של אהבה, של נאמנות, של אנושיות, של רכות. אם זה שאנחנו יודעים להיות קשוחים כשצריך.
שהשם יברך אתכם. לא שמעתי, זה לא נקרא אמן. שהקדוש ברוך הוא יברך את כולכם. אמן. את הנשים בבית. אמן. את הרווקים השניים שהתחתנו. אמן. את הילדים שלכם. אמן. שלכם בית עם השראת שכינה. אמן. עם בריאות. אמן. עם שמחה. אמן. עם נחת. אמן. עם הצלחה. אמן. ונזכה להשיב השופטך כבראשונה ויוצח כבתחילה. במהרה בימינו אמן. אמן. חזקו ואמצו. אמן.